קראנו בשבת את פרשת ויגש ובהפטרה שמאוד מיוחדת שמדברת על האחדות בין עץ יהודה לעץ יוסף. ובפרשה יוסף מתנכר לאחיו, לא מתחזה למלך רשע שלא מוכן להקשיב לתחנוניהם לשחרר את שמעון, לשחרר את בנימין, ויהודה ניגש אליו ואומר לו, איך העלה אל אבי והנער איננו איתי? וזה השלב שבו יוסף מאבד את המסווה, מאבד את השלווה ומתפרץ בבכי, ובא בעצם הגאולה של אותו דור, הגאולה מהרעב, כאשר הוא שומע איך הערבות ההדדית של יהודה, שאמר אנוכי ערבנו מידי תבקשנו, איך הערבות הזאת באה עד כדי מסירות נפש, והוא מבין שלא ניתן לעלות כשהנער איננו איתנו. ובזכות אותה ערבות ומסירות ואחדות זכו אותו דור לגאולה, ואני מקווה שאנחנו עם אותה ערבות ומסירות, ואנשים שמוסרים את נפשם מכל סדרות האוכלוסייה לטובת עם ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל, גם אנחנו נזכה בדורנו שלא נעלה יותר אל אף אבא כשהנער איננו איתנו, בעזרת השם.